טוב, אז כשאנחנו חושבים על דמויות מהתנ"ך, בדרך כלל קופצים לנו לראש סיפורים גדולים, פרקים שלמים, אבל יש גם דמויות שהן כמעט צללים. שרח בת אשר היא דמות כזאת. השם שלה מופיע רק פעמיים, אבל מאחורי השם הזה מסתתר סיפור מדהים, חידה ספרותית שלמה, וגם סוד גדול על הדרך שבה עם זוכר את העבר שלו. תראו את שני הפסוקים האלה. הם נראים זהים, נכון? ושם בת אשר שרח. אבל מה שפשוט לא יאמן כאן זה הפער ביניהם. הפסוק הראשון הוא חלק מרשימת האנשים שירדו למצרים עם יעקב. השני הוא מתוך מפקד אוכלוסין של בני ישראל במדבר. מאות, אבל מאות שנים אחר כך. אז איך יכול להיות שאותו שם של אותה אישה מופיע בשתי תקופות היסטוריות כל כך רחוקות? אז זאת השאלה. איך זה בכלל אפשרי? איך שם אחד בודד ברשיבת יוחסין הופך פתאום לאחת הדמויות הכי מסתוריות ומשמעותיות במסורת היהודית? ובכן, זו בדיוק התעלומה שאנחנו הולכים לנסות ולפתור עכשיו. ופה הסיפור מתחיל להיות באמת מרתק. כי המסורת שבעל פה, המדרש, התלמוד, הם לקחו את הדמות השקטה הזאת ופשוט הרגו סביבה סיפור שלם, עשיר, שהופך אותה לדמות מפתח בהיסטוריה של עם ישראל. שימו לב לניגוד המטורף הזה. בתנ"ך, שרח היא בקושי שם על הדף, אבל בספרות חז"ל, וואו, היא פתאום הופכת לדמות פעילה, שיש לה תפקידים מכריעים ברגעים הכי קריטיים. היא כבר לא סתם שם, יש לה אישיות, יש לה ייעוד, וזה לא שהיא איזו מצביעה או נביאה גדולה, התפקידים שלה הם אחרים לגמרי. הם קשורים לחוכמה, לרגישות ולזיכרון. היא זו שמספרת ליעקב שיוסף חי, אבל בעדינות, עם נגינה, כדי שהלב שלו לא יישבר. והיא ורק היא נושאת את הזיכרון בין מאות השנים של איפה יוסף קבור, ובעצם מאפשרת את קיום ההבטחה להוציא את עצבותיו ממצרים. תוחלת החיים הבלתי נתפסת הזו הופכת אותה למשהו מדהים. היא הגשר האנושי החי שמחבר את תקופת האבות לשיבוד במצרים, ואת השיבוד לגאולה. היא הזיכרון המהלך של האומה כולה. אוקיי, אז יש לנו פה אגדה מופלאה. אבל עכשיו, בואו ניקח רגע צעד אחורה ונשאל שאלה קצת אחרת. לא מה הסיפור, אלא למה. למה הסיפור הזה בכלל נוצר? וזו שאלה קריטית. האם אנחנו אמורים לקבל את הסיפור הזה כפשוטו, כעובדה היסטורית, או שאולי חז"ל השתמשו בדמות שלה כדי לומר לנו משהו הרבה יותר עמוק על זיכרון, על מסורת ועל הטקסט עצמו? חוקרים מודרניים מציעים הסבר ממש מעניין. הם אומרים שהעובדה ששרח מופיעה בשני מפקדים שונים בהפרש של מאות שנים, יצרה בעיה בטקסט. והפתרון של חז"ל היה פשוט גאוני. במקום לנסות לתקן את הטקסט, הם יצרו סיפור. הם הפכו את הבעיה הטקסטואלית לדמות שהיא עצמה התגלמות של רציפות וזיכרון. וזו נקודה שחשוב להבין. הסיפור של שרה הוא לא באמת סיפור על אלמות פיזי, הוא מטאפורה לאלמות של הזיכרון הלאומי. היא כאילו ההתגלמות האנושית של שרשרת מסירה רציפה, ההבטחה שהעבר שלנו לעולם לא הולך לאיבוד. אבל חכו, הסיפור לא נגמר כאן. מסתבר שדמותה של שרח היא לא איזו המצאה ייחודית של חז"ל, היא חלק ממסורת הרבה יותר עתיקה ורחבה ממה שחשבנו. מחקר אקדמי חושף כאן תבנית מרתקת. לא רק במסורת היהודית, אלא גם במסורות אחרות מאותה תקופה, אנחנו פוגשים דמות שדומה לה באופן פשוט מחשיד. תראו את זה, זה פשוט מדהים. 3 מסורות נפרדות, בלתי תלויות, יהודית, נוצרית ושומרונית, ובכולן יש את אותו הארכיטיפ, אישה זקנה משבט אשר, שחיה המון שנים, ומחזיקה בידע סודי שהוא קריטי לרגע הגאולה. זה לא יכול להיות צירוף מקרים. אז מה בעצם כל זה אומר? שהסיפור של שרח הוא לא בהכרח ביוגרפיה של אישה אחת. היא הביטוי היהודי לרעיון תרבותי עתיק וחזק. דמות של אישה שבדרך כלל נמצאת מחוץ לממסד הרשמי, והיא זו ששומרת על הזיכרון החי, על הידע שההיסטוריה הכתובה לפעמים שוכחת. יפה. אז בואו נחבר את כל החוטים האלה, ונבין מה המשמעות העמוקה של הסיפור של שרח, ואיך כל זה רלוונטי גם היום. יש חוקרת, לסלי סטולברג, שמציעה הבחנה יפה בין שני סוגים של זיכרון במסורת שלנו. יש את הזיכרון הרשמי, הפולחני, זכור את יום השבת, זכור את אשר עשה לך עמלק, ויש את הזיכרון השני, השקט יותר, הזיכרון הסיפורי, זה שנשמר בשמות, בסיפורי משפחה,
וזה בדיוק, אבל בדיוק התפקיד של שכח. היא לא המנהיגה של הטקס, היא לא הכהן הגדול, היא ההתגלמות של הזיכרון הסיפורי. היא זו ששומרת על הסיפור, על הזהות, על הקשר בין הדורות. והרבה פעמים עושה את זה מחוץ למבנים הרשמיים. במילים אחרות, אפשר לסכם את כל זה במשפט אחד. לא הגוף שלה הוא נצחי, אלא המסורת שהיא מעבירה. היא הכלי, אבל הזיכרון. הזיכרון הוא התוכן, והוא זה שחי לנצח. וזה משאיר אותנו עם שאלה שמהדהדת, שמחברת את התפקיד העתיק הזה של שרח, ישר להווה. מי הן ומי הם השרח בת אשר של ימינו? אילו סיפורים חיוניים, אילו זיכרונות מכוננים נשמרים עבורנו לא בארכיונים רשמיים, אלא בזיכרון של אנשים שקטים שחיים ממש בינינו.